ראינו אותה. אז איריס, חיים שלנו. איריס, ראינו אותך אתמול בקונגרס. בקונגרס. בגלריה שם למעלה. מאוד מאוד נרגשת. ספרי לנו על החוויה מנקודת המבט שלך. אז קודם כל, בוקר טוב לכם, לילה טוב לי. עוד שנייה הולכת כבר לישון אחרי יום מאוד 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 ארוך ומשמעותי. חוויה קודם כל מאוד מיוחדת מבחינת כל מי שהיה שם, גם כל משפחות, כל מי שהתלווה. הכניסה, אני יכולה להגיד שלהיכנס לאולם הזה, לפני עצמו זה מטורף. זה בעצם מקום שהוא כבר מעורר איזושהי התרגשות, בעצם הנוכחות שלנו שם כמשפחות של משפחות ישראליות שעומדות שם, כגוף אחד. ביחד עם אותו סיפור, כולנו בעצם עם אותו סיפור, סיפור של חטופים, של משפחות של חטופים שחזרו ושחזרו חיים או לא חיים ושחלקם עדיין שם. אז יש משהו באמת נורא נורא ישראלי כזה להיות שם, לשמוע את המחיאות כפיים לביבי, לשמוע את המחיאות כפיים לנו, לנועה, לחיילים המדהימים שלנו שגם נמצאו שם, היו שם. אז איריס, אולי באמת, איריס, אז אולי באמת אנחנו גם רואים את התמונות המרגשות האלה על מסך, רואים את המחיאות כפיים לנועה המדהימה, גם יהיו מחיאות כפיים כלפייך. תנסי לספר לנו מה עובר לך בראש כשאת רואה את כל הקונגרס עומד מולך, מריה, מוחא כפיים ומכבד אותך בצורה יוצאת דופן. מה את מרגישה ברגעים האלה? אני חושבת שבאמת כל האירוע, במשך כל האירוע, זה אני הרגשתי תחושה של שייכות מאוד מאוד גדולה לזה שאני ישראלית, שאני באה מארץ עם המשלחת הזאת, עם הנאום הזה, עם מה שאנחנו עוברים, עם הכוח שיש לנו בביחד שלנו. וזה שהעולם, במקרה הזה ארצות הברית, שמקום כל כך חשוב מבחינתנו, באמת כמו שאני הרגשתי שמהרגע הראשון זה אהבה מאוד גדולה ותמיכה מאוד גדולה, וכבוד מאוד גדול לכל מה שאנחנו עוברים, וגם בזמן האירוע וגם אחר כך, אנשים פשוט לא יודעים מרוב אהבה מה להגיד, כמה אנחנו תומכים, כמה אנחנו מחזקים אתכם, וכל סיפרנו כמובן את הסיפורים האישיים גם, היה לנו אחרי זה מפגש עם הדובר, עם הספיקר, וכל אחד מאיתנו גם סיפר, לא כולם הצליחו לספר, אבל הוא שמע את הדברים, והם לא שהם באמת overwhelmed מהסיפורים האלה שעלו שם, והם כל כך, הם באמת רוצים כמה שיותר לתמוך, ככה אני הרגשתי, כמה שיותר לתמוך, כמה שיותר לעזור, ואני יכולה להגיד שאני גם מרגישה את זה בכל הנסיעות שלי לארצות הברית, מאז שאותם נהרג, שזה מה שהם רוצים, הם רוצים, במיוחד היהודים, כן, אבל הפעם זה גם היו לא יהודים, חלקם שהם יהודים מן הסתם, פשוט תמיכה. זו הרגשה מדהימה, הרגשה מחממת לב. את יודעת, איריס, אתמול כשנתניהו הזכיר את יותם וסיפר בקצרה את סיפורו, אני חשבתי עצמי, מה חולף לך בראש? לפני שנה, את יודעת, יותם היה איתנו, ואתם חייתם חיים שגרתיים של משפחה, את יודעת, נורמלית, במדינה נורמלית, עד כמה שאפשר לומר נורמלית על המדינה הזאת. והנה אתמול, בחלוף, את יודעת, 9.5 חודשים, יותם שלך הופך להיות דמות שכל העולם שומע את שמה, שומע את סיפור גבורתו, ואת נמצאת שם בקונגרס, אורחת כבוד, ומי שכל הבית קם כדי למחוא לכפיים. ספרי לי ברמה האישית, איך הרגשת שפתאום, את יודעת, הוזכר שם יותם וסיפורו, והנה את שם. בלב הפרלמנט של המעצמה החשובה בעולם. זה כבר תהליך שאנחנו חווים אותו בעצם מ-7 לאוקטובר, בכל המשלחות, בכל האירועים, הרבה מאוד אירועים שאני מספרת על יותם, ויותם נוכח בחיים של הרבה מאוד אנשים, ומקבל את המקום הזה במיוחד, גם כשהוא היה חטוף, אבל הרבה יותר באמת אחרי הסיפור הכל כך, כל כך עוצמתי של הבריחה והגבורה והסיום הכל כך אחר ולא פשוט הזה. אני מרגישה שבאמת זה כאילו, אני מרגישה עם זה
אני לא יודעת, זה לא מפתיע אותי. חייבת להגיד שזה לא משהו היום שם בקונגרס, פתאום היה משהו שוואו, הנה כולם עומדים ומוחאים כפיים, אני רואה, אני כבר מרגישה את זה. שבעה, זה 7.5 חודשים מאז שיותם נהרג, ובכל מקום שאני מגיעה ומספר את הסיפור, אנשים פשוט קמים ומוחאים כפיים ומחבקים, וכאילו, זה באמת סיפור וואו, לחשוב על זה, על כמו שאתם אומרים, מה היה לפני שנה, זה לא רק אני, זה, אני חושבת שכל אחד מבני משפחות של חטופים, שיותר ככה מתראיינים ומופיעים בתקשורת, וגם המשפחה שלי, גם בעלי והבת שלי, בת שלי פחות, אבל תובה לבן שלי, אנחנו באמת אומרים שזה באמת משהו שאם היו מספרים לנו לפני שנה, שאנחנו נגיע למקומות כמו ברזיל ודרום אפריקה, ונהיה בקונגרס, ואותם דובר שם, אז ברור שאינו אומרים שיש פה כנראה איזה חלום, וזה לא, לא אמיתי. כן. וכמו שאמרתם, זה סיטואציה לא בלתי נתפסת. כל מה שקורה הוא בלתי נתפס. לחלוטין, ואתמול לפני הנאום בקונגרס, גם היה רגע מאוד מאוד מרגש, כשאתם כל ההורים של החטופים, וגם ההורים השכולים, התכנסתם יחד, ואמרתם תפילה לשלום החטופים, ומאוד מאוד התרגשתם, אז בואי נראה את הקטע הזה, ועוד מעט נשמע את ההתייחסות שלך. אני רואה את איציק. גם עכשיו אני מתרגשת. אי אפשר שלא. שאני רואה את זה. כן. אנחנו הגענו לשם, וכבר בכניסה למקום, דיברנו על הבנות, האימהות, אמרנו שאנחנו רוצות לעשות תפילה ביחד. תפילה עם כוח של האימהות, להחזרת החטופים, ושהנאום יצליח, ושהכל יעבור בטוב, וכמה שיותר יביא באמת בשורות טובות לעם ישראל ולמשפחות ולכולם. ואז נכנסנו לחדר, ופשוט באמת, באמת, יהושע שני הקריא איזשהו קטע מהתורה, ואז אנחנו התחלנו באופן ספונטני לשיר, ושאר הדמעות עלו, ואני חושבת שהמעמד הזה של, קודם כל המעמד המרגש של באמת משפחות מכל קצוות החברה, אנשים, לא רק משפחות, היו שם גם חיילים, כמו שאתם רואים, ואותי אישית זה מאוד ריגש, אנחנו יושבים שם כולנו ביחד, כל אחד עם סיפור משלו, אבל כולנו עם סיפור אחד, הסיפור של עם ישראל, שלנו, בתקופה הזאת. וכולנו שרים את התפילה הזאת, שכולם מכירים אותה, וזה מאוד ריגש אותי, וכמובן שבאותו זמן גם עולה הרגשות על יותם, ו... כן, את מתרגשת גם עכשיו. כן. איריס, מגיעה לך מנוחה, הרווחת אותה ביושר, ומאוד מאוד, מאוד, מאוד ריגשת אותנו אתמול, ובכלל, את אדם מאוד מאוד מרגש, ואני מאוד מאוד, את יודעת, שמח זה מילה מוזרה, אבל אני מאוד נרגש שהייתי אתמול לראות גם אותך, וגם לשמוע את שמו של יותם שם בערב, והמאוד מאוד מרגש הזה וחשוב הזה, אז באמת... בהיבט הזה בהחלט זכינו לראות אותך שם ולהתרגש ביחד איתך. תודה, אני אלך לישון, לילה טוב, נפגש בארץ. אמן. אנחנו מחכים לך כאן. מחכים לך פה. לילה טוב, איריס. לילה טוב. לילה טוב.